סלט כרוב חמצמץ טעים ועם תוספת מפתיעה. יש לי כאן כראש קטן של כרוב שאני קצצתי לרצועות. אני שמה ככפית של מלח. עכשיו אני שמה גם כפית סוכר, אבל מי שרוצה ממתיק מלאכותי אז אפשר לשים. אני מוסיפה חומץ, משהו כמו 2-3 כפות. בהתחלה אני אוסיף 2, אחר כך אנחנו ניתן, ואם יש צורך אז נוסיף עוד. בהתחלה אני לשה ידנית, אני רוצה לגרום לכרוב להצטמק ולהגיר נוזלים, וכך הוא נעשה יותר רך. עכשיו אני מוסיפה שמיר שקצצתי, משהו כמו כוס. אני מערבבת. יש לי כאן שמן זית כתית מעולה, אני מוסיפה משהו כמו 2 כפות. 1, 2. אני מעובבת. עכשיו את הסלט הזה ניתן לאכול כך, או להוסיף איזה תוספת מפתיעה שהיא מאוד טעימה לפי דעתי, מוסיפה המון, וזה גרגירי קימל שלמים. אני מוסיפה משהו כמו כפית, אפשר גם יותר. קצת פלפל שחור ממטחנה יוסיף גם טעם טוב. זהו, אני מערבבת את הכל והסלט שלנו מוכן. תנסו בבית, זה מאוד מאוד טעים התוספת של הקימל. זהו, הסלט שלנו מוכן, ניתן טעמים שהכל בסדר, לא חסר מלח, חומץ, הכל נהדר. זהו, סלט כרוב מהיר וקל הכנה עם שמיר, שמן זית ועוד תוספת נהדרת. כנסו ללינק ותראו.